שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר של היום בנושא S&P 500 ושיטות להגנה על ההשקעות שלכם. כאן נמצא איתי רביד זברגברג מבית ההשקעות, אחראי על השיווק. אני מיכאל נבות, סמנכ"ל בבית ההשקעות, אחראי על כל התחום של אסטרטגיות השקעה, לא רק לבנות אסטרטגיות השקעה, אלא גם כן ליישם אותם ולהנגיש אותם אסטרטגיות השקעה לקהל הרחב. אנחנו בוובינר הזה נדבר על ה-S&P 500, מדד שכולנו מכירים אותו, כולכם מכירים אותו. נדבר על היתרונות של המדד, הסיכונים שעשויים להיות במדד, נראה איך אפשר לבטח את המדד, לקבל הגנה על המדד. יש שיטות טיפה מורכבות, אנחנו פיתחנו פתרונות מאוד מאוד פשוטים על מנת להגן על ירידות במדד S&P 500 ולהמשיך להיות מושקע, ונשאיר מקום לשאלות. אנחנו ניתן עוד טיפה זמן לאנשים להצטרף. לפני כן אני חייב איזשהו דיסקליימר ולומר שכל מה שיאמר פה בוובינר זה אך ורק ללימוד, זה היכרות ראשונית עם עולם השקעות ועם עולם ההגנות. אין פה המלצה או ייעוץ. מי שבסופו של יום יקבל החלטה להשקיע במוצר כזה או אחר, כמובן שמומלץ לשוחח עם יועץ השקעות או בסניף או עם המומחים אצלנו בפניקס בית השקעות. זהו, אז אני ברשותכם אתחיל. אז כאמור, אנחנו נדבר היום על פניקס, על מדד S&P 500 והדרכים להגן על המדד. כולנו יודעים שיש טרנד בשנים האחרונות של השקעה ב-S&P 500, ובצדק. רואים שזה אחד המדדים המובילים היום בעולם. אם אנחנו מסתכלים אחורה, לוקחים 40 שנה אחורה, תשואות שהן רוב הזמן דו ספרתיות, מעט מאות שנים עם ירידות. על פניו זה נראה מדד שאין סיבה לחפש מקום אחר להשקיע בו, וזו הסיבה שבאמת התפתח טרנד, מגמה בתקופה האחרונה, שהרבה מאוד שחקנים משקיעים אך ורק ב-S&P 500. עד היום זה עבד, רואים תשואה ממוצעת של 12.15 ב-40 שנה האחרונות, כך שלכאורה מדובר על השקעה טובה. עוד סיבה למה להשקיע עד היום ב-S&P 500, היא שלאורך הזמן השקעה כזאת מביאה תשואות חיוביות. ככל שאנחנו משקיעים לטווח ארוך יותר, עוד פעם לפי ההיסטוריה, עוד מעט נדבר על ההיסטוריה ומה הבעיה להתבסס על ההיסטוריה, אבל על פי ההיסטוריה של 42 שנה האחרונות, רואים שההסתברות לתשואה חיובית עם טווח השקעה הוא יום אחד, היא 53%. זאת אומרת, פחות או יותר, מה שנקרא עץ אופלי, יש הסתברות אחת מתוך שתיים להרוויח. אם אנחנו מעריכים טיפה את הטווח לשבועות, בטווח של שבוע יש 57% הסתברות להרוויח, וכן הלאה וכן הלאה. אם מגיעים לחמש שנים, ההסתברות היא עולה הרבה יותר ל-87%, ואם עולים ל-10 שנים טווח השקעה, ההסתברות עולה בכלל ל-100%. זה אומר שאם לוקחים 10 שנים, טווח של 10 שנים ב-42 שנה האחרונות, לא משנה איזה טווח לוקחים, תמיד מדד ה-S&P הניב תשואה חיובית. זה מה שהיה עד היום. אני מאחל לכל מי שמושקע במדד שימשיך לראות תוצאות כאלה טובות וכאלה יפות, אבל אני רוצה טיפה להסתייג, לא על מנת להפחיד, לא על מנת לשנות כיוונים, אלא רק כדי להסביר שבסופו של יום, ובמיוחד היום שאנחנו רואים שאנחנו נמצאים במצב שכל המדדים, כולל מדד ה-S&P, נמצאים בשיא, ולכן זה זמן שאולי שווה לשקול הגנות מסוימות ולחשוב מחדש על ההשקעה. כאשר עוד פעם, מאוד מאוד יכול להיות שה-S&P ימשיך לעלות, אבל מה לעשות, ברגע ששווקים עולים נהיה יותר מסוכן. אני בתור
מטפס הרים בזמני הפנוי, אני יכול להגיד שגם כשמגיעים לפסגה מסוימת, יכולה להיות עוד פסגה ועוד פסגה, אבל יש פחות אוויר כשנמצאים למעלה. אותו דבר עם השקעה במדדים, שהיום אנחנו בשיא, גם לפני שבוע היינו בשיא, השיא של שבוע שעבר נשבר, ויכול להיות שעוד שבוע גם כן יהיה שיא חדש, אבל עדיין צריכים לזכור שאנחנו נמצאים בשיא מסוים במדדי מניות. דבר נוסף, פיזור. מי שמשקיע ב-S&P 500 עושה את זה כי הוא רוצה פיזור. 500 מניות, 500 חברות הכי גדולות בארצות הברית, לכאורה זה נשמע פיזור מצוין. בפועל, אם אנחנו מסתכלים על ההרכב של המדד, אנחנו רואים שהתשואה מוסברת בעיקר מהביצועים של שבע מניות. אם מסתכלים על מה שנקרא השבע המופלאות, שזה המניות המובילות במדד ה-S&P 500, כולנו מכירים אותם, אני אזכיר מה המניות האלה, אפל, אנווידיה, מיקרוסופט, גוגל, אמזון, טסלה, פייסבוק, רק המניות האלה בשנה וחצי האחרונות ביצעו תשואה של 176%. עכשיו, אם אנחנו מנטרלים את התרומה של המדדים, של המניות האלה ב-S&P 500, אנחנו רואים ש-493 מניות שנותרות אחרי הניטרול, עשו אפס, עשו אחוז אחד בלבד. זה אומר שאם היה מדד כזה שקוראים לו מדד S&P 493, בלי אותם שבע מניות, המדד הזה היה עושה אפס. עדיין אפשר לבוא ולטעון, רגע, אבל אני לא מעניין אותי מה קורה בפנים, בכל מקרה, היום הכוכב זה ה-NVIDIA, מחר אולי זה יהיה מניה אחרת, ואני מסתכל על ה-500 המניות. זאת גישה נכונה, זה בסדר גמור, אבל הנקודה פה היא שמדד S&P 500 הוא לא כזה מדד מפוזר. דבר נוסף, לפני שאני אעבור למשהו יותר חיובי, הרבה סטטיסטיקות מבוססות על העבר. נכון שב-40 שנים האחרונות ה-S&P 500 הראה תשואות פנטסטיות, אבל פה אני אומר צריכים להיזהר. אם אנחנו מסתכלים על מדד הניקי, בין שנות ה-55 ל-89, 44 שנים פנטסטית בממוצע 16.4%, לכאורה זה נשמע השקעה מצוינת, אם מתבססים על העבר אז העתיד נראה מאוד מאוד ורוד, בפועל מה קרה? המדד ירד אחרי 89 מכל מיני סיבות, טעויות חמורות מבחינה הבנק המרכזי, התפוצצות של בועת הנדלן ועוד כל מיני סיבות. בכל מקרה אותה בועה התפוצצה ולאחר מכן לא היו 7 שנים רזות אלא 35 שנים רזות. רק לפני חודשיים בערך המדד הניקי חזר לשיא שלו מ-89. עכשיו, למה ההקדמה הזאת? היא מסיבה אחת. קודם כל, שלא תבינו אותי לא נכון, אין מה להשוות בין ניקי ל-S&P 500, אנחנו נמצאים בעידן אחר, במצב אחר, במדיניות מוניטרית אחרת, חברות שונות, אבל עדיין אנחנו חושבים שצריכים מאוד להיזהר בהשקעה ברגע שהיא לא מפוזרת. מאוד חשוב לפזר את ההשקעות, זה יכול להיות בין מניות לאג"חים, יכול להיות בין מדדי מניות שונים, אבל עדיין להתרכז במדד אחד זה עלול להיות מסוכן, במיוחד שרואים היום טרנד כזה שהרבה משקיעים, דווקא משקיעים שהם מתחילים, מכניסים את כל החסרונות שלהם במדד אחד בלבד. חסרונות לילדים, פנסיה, קופות גמל, קרנות השתלמות, הכל ב-S&P 500. עד היום זה עבד, אבל יכול להיות שהמגמה טיפה תשתנה, ולכן חייבים לנקוט במשנה זהירות. דבר נוסף שמאוד צריכים להיזהר, ובשביל זה אנחנו מביאים פתרונות וכלים מתאימים, יש פסיכולוגיה של המשקיעים. אם אני חוזר על הביצועים של ה-S&P 500, לכאורה העולם הוא פשוט. רוב הזמן זה עולה, לפעמים זה יורד, ואם זה יורד, מחזיקים טוב וממשיכים הלאה. עכשיו, צריכים לזכור שבכל התקופות האלה היה מאוד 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 קשה למשקיע הממוצע להמשיך ולהחזיק את הפוזיציה שלו ב-S&P 500 או בכל מדד מניות אחר. אנחנו יודעים שב-2020 למשל,
ב-2020 למשל, מדד ה-S&P עלה 16.26. מי שמסתכל על הנתון הזה בדיעבד, אומר, זה היה מצוין. אני גם הייתי עושה 16.26 באותה שנה אם הייתי משקיע. למי שזכה 2020 זה שנת הקורונה. בשנת הקורונה היו נפילות נוראיות בכל המדדים. בשיא ירד 35% בתוך 5 שבועות, ואני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד משקיעים היה להם מאוד קשה להחזיק פוזיציה כזאת, וזה נכון בכל מצב שיש משבר. ברגע שיש משבר הוא לא בא סתם. שוק המניות לא יורד 20-30-40% בלי סיבה. כאמור, ב-2020 זה ירד בגלל הקורונה, ב-2022 ירד בגלל חשש של עלייה או התפרצות אינפלציונית, ב-2008, מי שזוכר, היה משבר של המערכת הפיננסית העולמית, משהו שהוא די מפחיד למי שמשקיע, בשנות ה-2000 משבר הייטק, 2012 התפוררות של גוש היורו או חשש מזה, ולכן כל פעם שיש משבר יש נטייה, עוד פעם זה לא כל המשקיעים אבל חלק משמעותי מהמשקיעים דווקא למכור. למה? כי אומרים אוקיי, ירד 10%, לא מכרתי, אני אחכה קצת. ירד 20%, אבל השכן שלי כן מכר, לא נורא, אני אמשיך להחזיק. ירד 30%, גם השכן שלי מכר, גם הגיס שלי מכר, ואז מתחילים לראות, ובדיוק פה שזה בזמן הכי גרוע מוכרים, ועד שחוזרים כבר השוק הספיק לתקן. ולכן אנחנו חושבים שמאוד נכון היום לדבר על הגנות מפני ירידות. אפשרות אחת שיש למשקיעים זה לבוא ולומר, השוק הוא בשיא, אני אמכור והכל יהיה בסדר ואני אחזור מתישהו. מה לעשות, שלחזור לשוק שהוא עולה זה מאוד מאוד קשה. ולכן משקיעים מאוד מתקדמים, משתמשים באופציות. אנחנו עוד מעט ניגע באופציות, איך משתמשים באופציות, מה זה אופציה. אבל הבעיה של האופציות היא שזה שוק שהוא לא נגיש למשקיע הפרטי. ואנחנו פיתחנו בקסם כלים שמאפשרים גישה לשוק האופציות באמצעות מדדים, אנחנו נגיע לזה. לפני זה אני רוצה לסכם את החלק הראשון. דרך אגב, מי שיש לו שאלות אפשר לכתוב ב-QA איזה שאלה שרוצים. רביד פה נמצא לידי, הוא מרכז את כל השאלות, או שהוא ישאל אותי תוך כדי או שבסוף המצגת הוא ירכז את כל השאלות, ואני מבטיח שנענה לכל השאלות. אז אני אסכם עד פה. כללים להשקעה נכונה ונבונה זה לפזר סיכונים. אנחנו לא מחדשים פה כלום. לשים את כל הביצים בסל אחד זה אף פעם לא היה מתכון להצלחה, ולכן צריך לפזר סיכונים. דבר נוסף, להשקיע לטווח ארוך. מי שרוצה להיחשף לשוק המניות, אנחנו לא ממליצים לעשות את זה לטווח של יום, שבוע, אפילו לא חודש, לא שנה ולא שנתיים, אלא לקחת אוויר ולהבין שהשקעה במדדי מניות או במניות בודדות זו השקעה לטווח ארוך. והדבר השלישי שזה פחות נפוץ זה הגנה על התיק. אני פה ברשותכם אקח אתכם לעולם שכולנו מכירים, עולם הרכב. אני מתאר לעצמי שבין כל המשתתפים לכולם יש רכב, כולם נוסעים בזהירות, אני מקווה, כולם נועלים את הרכב, כולם סוגרים את הרכב במקום בטוח, אבל יחד עם זאת, כולם לוקחים ביטוח. זאת אומרת שלא מספיק שיש ניהול סיכונים נכון הרכב של כל אחד מאיתנו, אלא גם בנוסף לזה לוקחים ביטוח. למה? רכב עולה 100-200 אלף שקל, לא רוצים שהערך של הרכב ישחק, ולכן מוכנים לשלם כל שנה פרמיית ביטוח שרק עולה בתקופה האחרונה של 5-6-7-8,000 שקל, שזה בערך נגיד 7-8% אפילו יותר מהשווי של הרכב, על מנת למנוע שחיקה של הרכב. מצד שני, להרבה משקיעים יש תיקי השקעות שהשווי של התיק עולה על השווי של הרכב, והם יודעים לפזר, הם יודעים לנהל סיכונים בצורה נכונה, אבל לא מבטחים את תיק ההשקעות. למה? כי זה מסובך.
לבטח רכב זה מאוד פשוט, לוחצים באפליקציה בטלפון, תוך שנייה יש ביטוח. לעשות ביטוח בעולם ההשקעות זה הרבה יותר מורכב, זה דורש קווים מול הבנקים, זה דורש ידע, זה דורש מיומנות, זה דורש מעקב שוטף אחרי המחיר של האופציות, זה דורש גלגול של האופציות. בקיצור, התעשייה של האופציות היא בכלל לא נגישה למשקיע פרטי, וגם משקיעים מוסדיים, אני יכול להגיד לכם שלפעמים לא אוהבים להשתמש בכלים האלה. אז מכיוון שאנחנו הולכים לפתח את הנושא של האופציות, אני רוצה ממש בקצה המזלג למי מבין המאזינים שלנו שפחות חשוף לשוק האופציות, לגעת ממש מלמעלה בסוגים השונים של האופציות. אז זה ייקח 5 דקות, בסוף אנחנו נחזור להמשך הרגיל של הוובינר שלנו, אבל חייבים לבוא דרך ידע באופציות כדי בסוף להבין שיש פתרונות הרבה יותר פשוטים מאשר שימוש באופציות. כאמור, שוב, מי שרוצה לסחור באופציות הוא יכול לעשות את זה בעצמו, כמובן עדיף לפנות ליועץ השקעות או למומחה בתחום, ורק אחרי זה לגשת לשוק הזה. יש שני סוגים של אופציות, יש אופציות פוט, אופציות קול. נתחיל באופציות פוט. אופציית פוט זו אופציה למעשה שמאפשרת הגנה, זה בדיוק כמו ביטוח, משלמים פרמיה, בתמורה לפרמיה הזאת מקבלים הגנה מסוימת על נכס בסיס כלשהו. למשל, אני רוצה להשקיע במדד S&P 500, היום המדד הוא ב-5500 ומשהו, לצורך העניין נגיד שהוא ב-100, בסדר? ואני מפחד מירידה של 10%. דרך אגב, כמו עם רכב, אני לא רוצה שהרכב שלי, הערך שלו יישחק אם פתאום יש תאונה או אם גונבים לי את הרכב, לכן אני אעשה ביטוח. אני מוכן לספוג 10%, שזה השתתפות עצמית, בירידה של שווי של הרכב. מעבר לזה, הביטוח ישלם אותו דבר פה. ה-S&P נגיד ב-100, אם הוא יורד 10%, אני מפסיד. מעבר ל-10%, אני לא רוצה להפסיד. תמורת הביטוח הזה משלמים פרמיה. זה הפרמיה שמשלמים על האופציה, זה נקרא אופציית פוט. יש אופציות לכל הטווחים, אופציות לשבוע, לחודש, לשנה. זה שוק שהוא מאוד מאוד גמיש, וקיימות אופציות כמעט על כל נכס בסיס, גם מניות בודדות, בעיקר בחול, גם על מדדים. השוק בארץ פחות מפותח של האופציות, פחות עומק, ובדרך כלל האופציות הן מטווחים יותר קצרים. בארצות הברית השוק הרבה יותר מפותח, אנחנו נגיע לזה עוד מעט. ההפך של אופציית פוט זה אופציית קול. אם באופציית פוט אמרנו שיכולים לקנות אופציה שאנחנו למעשה מרוויחים אם השוק יורד, זאת אומרת נתן לנו הגנה אם השוק יורד, באופציות קול זה הפוך, אנחנו משלמים פרמיה ויכולים ליהנות מעלייה של השוק מעל רמה מסוימת אם השוק עולה. זה ההפך של אופציית פוט. אני בכוונה לא רוצה להתעכב, זה לא הנושא שלנו היום. מי שירצה להתעמק בנושא נשמח להתעמק, אבל היום זה פחות העניין. מה שצריכים לזכור כרגע הוא שיש שני סוגים של אופציות, אופציות פוט שלמעשה מגינות עלינו ברגע שיש ירידות, אופציית קול זה אופציות שמאפשרת לנו ליהנות מעלייה בשוק. אני אגיד עוד משהו, אפשר או לקנות את האופציות האלה או למכור את האופציות האלה. אם אני נגיד מחזיק במדד כלשהו ואני מוכר אופציית קול, מה אני עושה למעשה? אני נהנה מעלייה של המדד עד לגבול מסוים. מעבר לגבול הזה, מכיוון שמכרתי אופציית קול, אני כבר לא נהנה. מצד שני, קיבלתי פרמיה על מכירת אופציית הקול. למה אני נותן את ההקדמה הזאת? כדי להציג בפניכם אסטרטגיה. אנחנו עכשיו נכנסים לעולם האסטרטגיות, איך למעשה יכולים לקחת נכס שהוא מה שנקרא לינארי. מה זה נכס לינארי? זה נכס כמו מניה או מדד מניות. אם הוא עולה, אנחנו עולים עם הנכס, אם הוא יורד, אנחנו יורדים עם הנכס. זה אומר שזה לינארי, ופה יכולים למעשה לשבור את הלינאריות הזאת. אנחנו יכולים לבנות מסלול משלנו, התנהגות כשאנחנו רוצים לראות אותה, של כל מדד או כל מניה בעולם. אם אני למשל רוצה להשקיע ב-S&P 500 ואני רוצה להגביל את ההפסד לרמה מסוימת, אני יכול. אם אני רוצה להשקיע ב-S&P 500 ולהקביל את הרווח ובתמורת זה לקבל פרמיה, גם את זה אני יכול. ולמעשה, אתם יכולים לראות פה בגרף, מקו מקווקו
שהוא לינארי, אני עובר למעשה לעולם שהוא לא לינארי, שהוא פשוט, אתם רואים סוגים של מדרגות. אז פה אני רוצה שנייה להתעכב איתכם על אסטרטגיה אחת מדי רבות, מיני רבות. ברגע שאנחנו משקיעים באופציות, אין סוף לאפשרויות ואין סוף לאסטרטגיות. פה אני מראה רק אסטרטגיה אחת שהיא מאוד מאוד פופולרית בין שחקני אופציות, בקרנות גידור וגם בגופים מוסדיים. האסטרטגיה אומרת את הדבר הבא. אני משקיע ב-S&P 500. אם השוק יורד, אני מוגן, אני לא מפסיד. עד איפה אני לא מפסיד? עד ירידה של 15%. זה מצוין. אני קובע דווח, צורך העניין, שנה. אם בתוך שנה S&P 500 ירד 10%, לא הפסדתי כלום, כי אני מוגן עם האופציות. אם ירד 15%, לא הפסדתי כלום, כי אני מוגן עם האופציות. ירד יותר מ-5%, אני מתחיל להפסיד. אבל רק מהאחוז הנוסף אחרי 15%. זאת אומרת, ירד 16%, מפסיד רק אחוז. ירד 17, מפסיד 2%. מה קורה מצד שני? אני נהנה מכל העלייה של המדד עד לגבול מסוים. מהו אותו גבול? זה תלוי במחירים של האופציות היום, ואתם יכולים לבדוק במסכים שלכם, לעשות קצת חישובים. אם אני רוצה לבנות את האסטרטגיה הזאת כך שהיא לא עולה כלום, אני צריך למכור כל, אם אתם זוכרים מה שדיברנו קודם, יותר גבוה, ב-14%. ואז מה אני מייצר פה? אני מייצר אסטרטגיה ששווה 0, אוקיי? זה מכאן זה מה שצריכים לזכור, מה שאמרתי קודם, טיפה מורכב, לא חייבים לזכור הכל. פה יכולים למעשה לייצר אסטרטגיה שהיא שווה 0, באמצעות אופציות סחירות, עם מחיר שקוף, סחיר בבורסה, אסטרטגיה לשנה, שאומרת את הדבר הבא. אם השוק יורד 15%, אני מוגן. יורד יותר, אני מתחיל להפסיד. אם הוא עולה יותר מ-14%, כאילו סליחה, אם הוא עולה עד 14%, אני נהנה מכל העלייה. זאת האסטרטגיה, היא מאוד פשוטה, היא מאפשרת לישון טוב בלילה, היא מאפשרת הגנה חזקה, ירידה של 15% בשנה, זה קורה לעתים מאוד רחוקות, וגם כשזה קורה, יש את הכרית הזאת, מה שאנחנו קוראים את הבאפר, אותה כרית שלמעשה מגנה מפני ירידות, וזה נותן ערך מוסף להשקעה שלכם. מצד שני, אם השוק יעלה כמובן איזה 20%, 30%, אז אנחנו קוטמים את הרווח. למה אני מתעכב דווקא על האסטרטגיה הזאת? ופה למעשה, אם עד עכשיו לא חידשתי כלום, כי למעשה מי שמבין בשוק האופציות מכיר את הדברים האלה, יודע להשתמש בכלים האלה, אבל מה שאני בא לחדש, זה לא אני בעצם, זה מגמה שקיימת כבר איזה שנתיים שלוש בעולם, וזה עולם של המדדים שמבוססי אופציות. מה זה מדד מבוסס אופציות? כמו שאנחנו יודעים שיש את ה-S&P 500, שזה מדד שהוא כולל בתוכו את 500 המניות הגדולות ביותר בארצות הברית, כדי להיחשף למדד הזה אפשר לקנות קרן מחקה או קרן צהל על המדד, ואותה קרן מחקה את ההתנהגות של ה-S&P 500, שלמעשה זה מונע מאיתנו ללכת לשוק ולקנות מניה מניה ולהחליף את המניות כל פעם שיש שינוי במדדים. אז אותו מנגנון בדיוק קיים היום באסטרטגיות עם אופציות. אותה אסטרטגיה שהסברתי לכם אותה, שהיא מבוססת מארבע אופציות בסך הכל, אותה אסטרטגיה אפשר לקנות אותה באמצעות מדד. ויש כמה גופים שמתמחים בזה בעולם. אנחנו לקחנו כדוגמה את CBOE, שזה הבורסה לנגזרים בשיקגו, שיש להם מחלקה שבונה אינדקסים, שהיא בונה מדדים. ואני אתן לכם כמה דוגמאות של מדדים כאלה. דוגמה ראשונה, זה מדד שהוא נותן חשיפה ל-S&P 500 ונותן באפר או קרית של 30% ירידה עד לגבול מסוים בעלייה. הגבול הוא לא גבוה ולכן אנחנו לא נתעכב פה. מדד נוסף שזה מדד באפר 15%, המדד הזה זה בדיוק האסטרטגיה שהסברתי קודם, את האסטרטגיה שאתם רואים פה מול העיניים שלכם, זו אסטרטגיה שאפשר להיחשף עליה באמצעות המדד, עוד מעט נבין איך אפשר להיחשף למדד הזה.
ניתן לכם עוד שתי דוגמאות ונחזור למדד הבאפר. אפשר לקנות מדד שייתן לנו פי 2 העלייה של ה-S&P 500 עד לגבול מסוים, ומצד שני כרית ביטחון של 10% אם ה-S&P יורד. עוד מדד נותן לנו פי 3 השתתפות ב-S&P 500 בעלייה עד לתקרה מסוימת וירידה של 100% בלבד. זאת אומרת, יש הרבה מאוד אפשרויות. אני לא אתחיל עכשיו להיכנס לכל המדדים, כי כבר לא נספיק להיום, אבל אני רוצה להסביר שיש בעולם את המגמה הזאת של לבנות מדדים שהם כוללים למעשה אופציות, ומי שנחשף למדדים האלה הוא יכול בלי להתעסק עם אופציות, בלי להתעסק עם ביטחונות מהבנק, בלי מוצר מובנה, בלי כלום, רק לקנות קרן מחכה, עוד מעט נראה איך, זה קיים גם בחוץ לארץ, זה קיים גם אצלנו בארץ, באמצעות קניית קרן מחכה, הוא יכול להיחשף למדדים האלה. איך עושים את זה? אני אגיע עוד מעט, אבל אני רוצה להסביר את המנגנונים של הקרנות האלה, של המדדים האלה, ופה אני נכנס בדיוק לנושא של מדד באפר. אז אני חוזר ומזכיר, זאת האסטרטגיה שאפשר לבנות באמצעות אופציות, אנחנו מוגנים 15% בירידה ומוגבלים ל-14% בעלייה. בואו נראה איך התנהג למעשה אותו מדד בשנים האחרונות. אנחנו ניקח שתי דוגמאות, ניקח דוגמה אחת כשהשוק ירד ב-2022 ודוגמה אחרת כשהשוק עלה ב-2023. אז הדוגמה הראשונה, אנחנו לוקחים 2022, הגרף בצבע כחול כהה זה אותו מדד באפר, פה לקחנו מדד שהוא נסחר בארצות הברית, לא נסחר, הוא לא נסחר כי זה מדד, המדד הוא קיים בארצות הברית, זה מדד באפר של סדרת של ינואר, אותו מדד מי שנחשף אליו בתחילת ינואר, אנחנו רואים שבתום השנה הוא הפסיד 5%. לעומת זאת, ה-S&P 500 באותה שנה, שזה הקו התכלת, ירד 20%. מה אנחנו רואים פה? מי שהיה משקיע ב-S&P 500 היה מפסיד 20% כי השוק ירד. מי שהיה משקיע במדד הבאפר של ינואר היה מפסיד רק 5%. למה? כי יש את הבאפר של 15%, אז במקום להפסיד 20 הוא הפסיד רק 5%. אז פה אנחנו רואים שב-2022 מי שהשקיע במדד עשה טוב, כי הוא היה מוגן. עכשיו המדד הזה, לא הזכרתי את זה, זה מדד שהוא חי כל הזמן. זה לא מוצר, זה לא קרן, זה לא מוצר מובנה, זה מדד. מדד הוא, יש לו את החיים משלו, הוא רץ כל הזמן. אז בתום 2022 המדד המשיך לחיות. הדבר היחיד שמשתנה במדד זה התקרה. התקרה של המדד מתעדכן פעם בשנה. במקרה דנן זה משתנה בסוף דצמבר, אז בסוף דצמבר 2022 המדד, התקרה החדשה נקבעה על 18.54, ואז מי שהשקיע והמשיך להיות מושקע במדד, בתום השנה S&P עלה יותר מהתקרה, עלה 26, אותו משקיע לא קיבל את כל העלייה של ה-S&P 500, אלא קיבל עד התקרה. התקרה הייתה כאמור 18.54, אותו משקיע קיבל 18.54. מה יש לנו פה? שנתיים שהיו מאוד שונות, שנה ראשונה ירידות, מי שהיה משקיע ב-S&P 500 היה מפסיד את כל הירידות, שנה לאחר מכן היה עולה הרבה יותר, מי שהשקיע במדד של הבאפר, היה מפסיד קצת ב-2022 והיה מרוויח לא מעט ב-2023. אתם יכולים לעשות את החישוב בעצמכם, אתם תראו שדווקא בדוגמאות האלה, שזה לא תמיד קורה, אבל דווקא בדוגמאות האלה, מי שהשקיע בשתי תקופות האלה דרך מדד באפר, אז הוא עשה יותר טוב מה-S&P 500, אבל עוד פעם, זה לא תמיד המצב. אז פה אנחנו דיברנו על המדדים האלה ועל המנגנון שלהם. המדדים האלה בעולם יש כמה גופים שהם מנסים להתחקות אחרי אותו מנגנון, לא אחרי המדדים האלה אלא אחרי אותו מנגנון, זאת אומרת שהם למעשה מנהלים קרנות אקטיביות
שהמטרה של אותן קרנות אקטיביות זה ליישם את המדדים האלה. מה שעשינו בקסם, למעשה מי שמכיר את ההיסטוריה של קסם, אנחנו בית שאוהבים להיות חלוצים בתחום של הקרנות מחכות. היינו חלוצים בתחום של הקרנות הממונפות, אנחנו היינו חלוצים בתחום של הקרנות מגודרות מטח, ואנחנו תמיד מקדימים את הזמן שלנו, ואנחנו תמיד באים עם רעיונות מאוד מקוריים, ופה זה עוד מהפכה שעשינו. אנחנו לקחנו את המדדים האלה, עשינו להם הטמעה על מנת שנוכל לייצר קרן שהיא יכולה לחכות את המדדים האלה. יצרנו מדד, גם מדד באפר, אתם רואים זה IC, הכוונה לישראלי קלנדר, יש עוד כל מיני שינויים שהכנסנו למדד, אבל אנחנו לדעתי הקרן הראשונה בעולם שמחכה אחרי מדד שמורכב מאופציות. זה פה פיתוח של מומחים שלנו בקסם, שעבדו שנה על הפיתוח הזה, ובסופו של יום יצרו קרן מחכה, שמחכה מדד מבוסס אופציות. עכשיו, הדבר הזה הוא פשוט מהפכה. מי שמכיר יש את עולם של המוצרים המובנים, אנחנו גם בפניקס מאוד מאוד פעילים בתחום של המוצרים המובנים, אנחנו מכירים את זה מצוין, אבל פה אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. פה אנחנו מדברים על אפשרות להיחשף לאסטרטגיה מוגנת למעשה, ל-S&P 500 עם הגנה, באמצעות קרן מחכה. עכשיו, מה היתרון של קרן מחכה? או כל קרן למעשה, אין הזמן פדיון, אין אירוע מס, זה רץ כל הזמן, אין סיכון אשראי, יש נזילות, אפשר לצאת ולהיכנס כל יום, יש מחיר כל יום בבורסה, כל היתרונות שאנחנו מכירים בקרן רגילה, הם פה מרוכזים גם כן בקרן הזאת, רק ההבדל הוא שדרך הקרן הזאת אנחנו יכולים להיחשף לאסטרטגיה של אופציות. אז אני ברשותכם שנייה אתעכב ואסביר על המדד הזה. זה אותו עיקרון בדיוק כמו אותם מדדים שראינו קודם. המנגנון עובד בצורה הבאה: אם יש ירידה שוב של 15% אנחנו מוגנים, מתי מתחילים להפסיד? רק אם זה יורד מעבר ל-15%, ואז מפסידים רק את הירידה השולית. אוקיי? זאת אומרת, לא מפסידים את כל הירידה אלא רק את השולי, ירד 16, מפסידים רק אחוז, ואם זה בעלייה, אז מרוויחים עד לגבול מסוים. בסדרה שאנחנו מדברים עליה כרגע, שזאת סדרת יוני, אני תכף אסביר מה זה העניין של הסדרות, הגבול נקבע על 13.95, אנחנו נגל את זה ל-14%, זה אומר שמי שנכנס ויצטרף לסדרה הזאת, ראה בפניו הגנה של 15%, והשתתפות מלאה בעלייה של ה-S&P 500 עד ל-14%. אם נדייק 13.95 כדי להיות מדויקים, שנה קדימה. עכשיו, אני רוצה להסביר את העניין של הסדרות. אנחנו, יחד עם CBOE, שהוא למעשה עורך המדד, יצרנו 12 סדרות, כל חודש יש את הסדרה שלה, ואנחנו בשאיפה להתלבש כל חודש על קרן יהודית שלמעשה תחכה את המדד של אותו חודש. כרגע הנפקנו במרץ קרן אחת לפי סדרה של מרץ, ביוני הנפקנו את הקרן של יוני, ואנחנו נמשיך, אולי אפילו נקצר את הזמנים בין הנפקה להנפקה. מי שכאמור השקיע בקרן של יוני, הוא יראה 12 חודשים קדימה את המנגנון שדיברנו עליו, בתום 12 חודשים, בסוף מאי 2025, עוד פעם, אנחנו ממשיכים אותה הגנה בדיוק, הדבר היחיד שהולך להשתנות זה התקרה. התקרה היום היא 13.95, בעוד שנה, אולי היא תהיה גבוה יותר, אולי היא תהיה נמוכה יותר, זה תלוי בתנאים שיהיו בשוק. אני יכול להגיד שב-12 חודשים האחרונים, התקרה נעה בין 13.9 ל-16 בערך, אל תתפסו אותי במילה, אבל אלו סדרי הגודל. אם לא יהיו שינויים דרסטיים בשווקים, כנראה שאנחנו נהיה שוב באזורים האלה.
כמה דגשים על על הקרן כדי שנבין אולי יותר לעומק, בטח יהיו שאלות, אנחנו תכף נענה לכל השאלות. אני קודם מענה לשאלות הנפוצות בעניין הזה. מה קורה אם מוכרים את הקרן לפני 12 חודשים? אז קודם כל מותר ואפשר למכור, כי הקרן היא קרן שהיא שכירה, כמו כל קרן מחכה, אפשר למכור אותה בכל יום, רק שהמנגנון שדיברנו עליו הוא מתממש במלואו רק בתום תקופת 12 חודשים. במהלך 12 חודשים הקרן מתנהלת פחות או יותר כמו S&P 500, תלוי כמובן בהתנהגות של ה-S&P 500, אבל כל עוד התזוזות הן לא דרסטיות, הקרן מתנהגת קרוב מאוד ל-S&P 500, אפשר להיכנס יותר לפרטים למי שמעוניין. מה קורה עם שער החליפין? הקרן הזאת היא קרן שהיא חשופה לדולר. כמו שמי שישקיע בקרן מחכה ל-S&P 500, קרן שהיא לא מנוטרלת מטח, אז הוא יהיה חשוף גם כן הדולר, זה אומר שהוא יקבל את הביצוע של S&P 500 בתוספת שינוי בשער החליפין, פה זה אותו סיפור. כל המנגנון שהסברנו עליו, עם התקרה ועם הרצפה, זה לפני ההשפעה של הדולר. זאת אומרת שנניח מצב שהקרן עלתה 10%, על ה-10% האלה צריכים להוסיף את השינוי בשער החליפין, לפעמים זה עולה, לפעמים זה יורד, אנחנו העדפנו לא לנטרל את המטבע, מסיבות השקעתיות, כי הנטרול הוא עולה הרבה מאוד כסף ולא רצינו לסבך את הקרן, ולכן הקרן היא במונחים דולרים. שאלה נוספת ששואלים הרבה, האם אפשר להצטרף אחרי מועד ההנפקה? אז הבנו שמי שמצטרף במועד ההנפקה או כמה ימים לפני, הוא נהנה מכל המנגנון. מי שמצטרף אחרי, יש, אתם רואים פה יש איזה QR, אפשר להיכנס לצלם את ה-QR, זה מביא אותנו למחשבון, והמחשבון למעשה עושה עבור הלקוח, עבור המשקיע, ברגע מכיוון שהשוק זז, אז גבולות הגזרה גם כן משתנים. אם התקרה הייתה 14% ביציאת לדרך, עכשיו פוטנציאל הרווח הוא משתנה, יכול יותר גבוה, יותר נמוך, כי השוק זז. כנ"ל עם ההגנה, אם השוק עלה או השוק ירד, הכרית, אותו באפר, גם כן השתנה, ולכן כדי לעשות את החיים פשוטים למשקיעים, אנחנו יצרנו מחשבון שמראה בדיוק בכל רגע נתון איפה גבולות הגזרה. אז מי שיכנס היום או מחר, אז יראה מה יהיו גבולות הגזרה ברגע שהוא ייכנס. מי שמעדיף לחכות לחודש הבא, הוא גם יכול, יכול להיות שאנחנו ננפיק עוד סדרה בחודש יולי, שלמעשה תרוץ על, על מדד של אוגוסט, ואז יוכל מ-day one לקבל את כל המנגנון. דרך אגב, לגבי כניסה לקרן, מכיוון שיש תזוזות בשוק, וכדי להימנע ממצב שהשוק יברח לנו, נגיד ה-S&P יעלה 10%, ומשקיע ייכנס לקרן אחרי כבר ש... ה-S&P עשה כברת דרך ומתקרב לתקרה, התקבלה החלטה בשיתוף עם הרשות לניירות ערך לסגור את הקרן ליצירות אם ה-S&P עולה ביותר מ-5% מאז מועד ההנפקה. אני יכול להגיד לכם, אני לא הסתכלתי על השוק עכשיו, אבל מאז שהנפקנו את הקרן, ה-S&P 500 עלה 4.8, זה אומר שכפיסה, הקרן היא כפיסה להיסגר. עודף ה-2 עליה ב-S&P 500, אנחנו סוגרים אותה, זה אומר שמי שרוצה, אני לא אומר את זה כדי לגרום לכולם להיכנס, ממש לא, אלא רק כדי להסביר שהקרן הזאת, מי שרוצה להיכנס זה בימים הקרובים, אחרי זה יהיה יותר קשה, ועוד פעם, אנחנו כל הזמן ננפיק קרנות חדשות, אנחנו רוצים פה להחדיר לשוק הישראלי את המושג הזה של קרנות מחכות שנותנות הגנה מפני ירידות לכל המשקיעים, גם משקיע מוסדי שמנהל מאות מיליוני שקלים וגם את המשקיע שיש לו תיק של 10,000 שקל, גם הוא יכול לקנות את הקרן וליהנות מכלים שגופים גדולים בדרך כלל נהנים מהם. אני ממשיך עם השאלות הנפוצות, מה קורה בתום 12 חודשים? בתום 12 חודשים הקרן היא לא נפרעת, היא ממשיכה, מכיוון שכפי שהסברנו קודם מדברים על מדד,
אז המדד ממשיך לרוץ, הדבר היחיד שמשתנה זאת התקרה. בתום 12 חודשים, כל מי שהשקיע בקרן יקבל הודעה על גובה התקרה הצפויה, או איזה דבר כזה, ויחליט אם רוצה להישאר, רוצה לצאת, כפי שאמרנו, אפשר לצאת מתי שרוצים, ומי שרוצה להישאר, תחשבו על הקרן כהגנה שבא איתכם כל הזמן. אתם משקיעים במניות, ותמיד איתכם יש הגנה. זה כל היתרון של הקרנות האלה. אני יכול להגיד לכם שבארצות הברית יש כמה גופים שמנהלים קרנות כאלה, מנהלים שם עשרות מיליארדי דולרים, כי המשקיעים המתוחכמים הבינו שחשוב להגן על התיק. ועוד דבר שאני נזכר, היום זה זמן טוב לעשות את זה, להגן על התיק, שוב, או דרך את הקרן, או דרך קרן בארצות הברית, או דרך קנייה ישירה של האופציות, כל אחד יבחר את הדרך שלו, כי היום המחירים של ההגנות הם זולים, סטיות תקן נמוכות, הכל רגוע, אמנם אצלנו בארץ לא, אבל בעולם יחסית השווקים רגועים, ולכן מחיר של ההגנות הוא נמוך. ואם מתחיל קצת רעש, המחירים יעלו, ואז יהיה הרבה יותר קשה לקנות ביטוח. אבל עוד פעם, אני לא ממליץ כלום, אני שוב ממליץ שמי שירצה להיחשף לשוק הזה, ילך ליועץ ההשקעות שלו ויתייעץ איתו לפני שהוא נוקט בפעולה כלשהי. דבר נוסף, והוא קריטי פה, זה חלוקת הדיבידנדים. שואלים הרבה את השאלה הזאת, מה עם הדיבידנד? כפי שהסברנו קודם, המדד, ואני חוזר למה שראינו קודם, המדד הוא על המדד, סליחה, המדד הוא עובד על ה-S&P 500 פרייס, זאת אומרת אותו מדד שהוא לא מחלק דיבידנד. נעשה קצת סדר פה, מי שמשקיע בקרן מחכה, הדיבידנדים הם מושקעים מחדש בתוך הקרן. פה אין חלוקה של דיבידנדים, זה לא שאנחנו לוקחים את הדיבידנדים לכיס שלנו, אלא פשוט הדיבידנד למעשה הוא משמש לקניית האופציות. כשאנחנו בונים את האסטרטגיה, המחירים של האופציות הם מנורמלים לפי הדיבידנד. זאת אומרת שאותו משקיע שהוא קונה אופציה באמצעות הקרן הזאת, הוא מקבל בעקיפין את הדיבידנד. הוא לא מקבל את הדיבידנד במדד עצמו, אלא באופציות שהן, שהן בונות את המדד. זאת נקודה מאוד חשובה. הדבר האחרון לפני שנעבור על השאלות, דמי ניהול, הדמי ניהול הם 0.85, הורדנו אותם לאחרונה, אז זה דמי ניהול שהם לדעתנו סבירים לעומת מה שנותנים פה במוצר, והייתי משווה אותם יותר לדמי ניהול בקרנות אקטיביות ופחות לדמי ניהול בקרנות מחכות, כי למעשה מי שישקיע בקרן הזאת, המטרה היא להכות את השוק ולהצליח להביא לתשואה יותר טובה מה-S&P 500, כמובן ברגע שלא יהיו עליות משמעותיות ב-S&P 500. דבר אחרון לפני השאלות, אנחנו דיברנו בתחילת הדרך, בתחילת הוובינר הזה, שצריך לפזר. מה זה אומר לפזר? להשקיע בכל מיני מדדים וגם להגן על התיק. עכשיו, עד היום, מי שהרגיש ששוק מסוים היה גבוה מדי, הייתה לו רק אפשרות, למעשה הייתה לו רק שתי אפשרויות, או למכור את המניות ולשבת בעוש או באג"ח, או להמשיך להיות מושקע ולפחד, כי השוק ממשיך לעלות. פה אנחנו למעשה מאפשרים אפשרות שלישית, והיא להמשיך להיות מושקע, אבל עם הגנה. אז יכול להיות ש... חלק מהתיק יהיה מושקע בקרן מהסוג הזאת, או הקרן שלנו, או כל קרן אחרת שנסחרת בארצות הברית, אבל היתרון יהיה פה שחלק מהתיק יוכל להמשיך ליהנות מעלייה בלי גבול של ה-S&P 500, וחלק אחר של התיק יהיה למעשה מוגבל בעלייה מצד אחד, ומצד שני יהיה מוגן, וזה גם יאפשר לאותו משקיע להמשיך להיות מושקע ולהיות חשוף ל-S&P 500. זהו, אני שם פה נקודה, אני אתן שנייה את הבמה לרביד, שהוא ריכז את כל השאלות, ואני אשמח לענות. תודה רבה מיכאל, היה
מדהים, יש המון שאלות. אני חייב להגיד שני מילים לפני שאני אתחיל להכיר למיכאל את השאלות. דבר ראשון, כל השאלות יענו, הרבה רשמו לי למה אתם לא עונים, אז חיכינו ככה לסוף, מה שלא יכולתי לענות לכם בכתב, ומיכאל יענה פה על כל השאלות, נעבור באמת על הכל, נשאר כמה זמן שצריך. דבר שני, שאלה שחזרה על עצמה הרבה, זה האם המצגת תעלה או תישלח. אז כן, המצגת תעלה ביוטיוב, אחרי אישור משפטי, אנחנו תחת רגולציה, נעלה את המצגת לערוץ היוטיוב של הפניקס בית השקעות, ותהיה פתוחה לכל הציבור. אנחנו נתחיל עם השאלות. שאלה אחת, שאלה ראשונה, זה, אני מאגד פה כמה שאלות שהיו בתחילת המצגת. אנשים פה ישמחו שתחדד את הכוונה בפיזור. האם 500 חברות הגדולות בארצות הברית זה לא מספיק פיזור? אוקיי. זה פיזור מצוין, כי משקיעים ב-500 מניות, אבל אני חוזר לתרש הגרף שהוא מדהים מבחינתי. מי שהשקיע ב-S&P 500, הוא עשה שנה וחצי אחורה 40%. תשואה פנטסטית, אבל בואו נפרק את התשואה הזאת. אם אנחנו לוקחים את המשקל של שבעת המניות הגדולות ביותר, רואים שהמניות עשו 176%, ואם מנטרלים את זה, אנחנו רואים שהתשואה של ה-S&P 500 בלי המניות האלה היא רק אחוז. מה המסקנה? שדווקא במדד שהוא לכאורה מפוזר, רואים שכל התשואה מתרכזת קודם כל בעולם של הטכנולוגיה, ולא רק בטכנולוגיה אלא בשבע מניות ספציפיות. זאת הייתה הכוונה. עכשיו, אפשר לסתור את הטענה הזאת בקלות, ואני אעשה את זה בשבילכם, שהמדד הוא מתחלף כל הזמן. אז היום מי שמוביל זה הטכנולוגיה, מחר זה יהיה אולי, אני סתם, אולי זה יהיה האלסקר, אולי זה יהיה הנדלן, יכול להיות כל ענף או כל סקטור שיכול להתחלף, ותמיד יהיו סקטורים מובילים. עדיין, אם מסתכלים על מדדים אחרים בעולם, שהמשקל של הטכנולוגיה יותר נמוך, רואים שהביצוע שלהם הוא יותר נמוך. זאת הייתה הנקודה של חוסר פיזור לכאורה במדד ה-S&P 500. תודה רבה. יש פה עוד שאלה שקשורה ולא קשורה לפרמיות ואופציות. אחד, שאלו מה זה פרמיה, תוכל להסביר ככה בקצרה, והשני זה, שאלו האם בכל מניה יש אפשרות לעשות אופציות. אוקיי, מה זה פרמיה? זה בדיוק כמו בביטוח. אם אני עושה ביטוח לרכב, אני משלם פרמיית ביטוח, תמורת לזה יש לי ביטוח. אותו דבר באופציות, אני משלם על האופציה, זאת הפרמיה, ותמורה לזה יש לי ביטוח על השוק. האם יש את זה על כל המניות? בארץ יש את זה על מספר מניות, אבל זה אופציות מאוד לא סחירות. בארצות הברית יש את רוב המניות הגדולות, יש להם אופציות, אבל עוד פעם, אני מאוד מאוד ממליץ לגשת לתחום הזה עם כל הזהירות הראויה, ולא לעשות את זה לבד, להתייעץ עם יועץ או עם מומחה, כי זה תחום שהוא יכול להיות מאוד מסוכן. תודה רבה. יש פה כמה שאלות שאני ככה אסכם אותן לאחד, שקשורות לאסטרטגיות. לדוגמה, האם יש טעם להשתמש באסטרטגיית הגנה רק בחלק מסוים מתיק ההשקעה ולא להגן על החלק האחר? או האם אפשר ללכת על מודל אסטרטגיה של 90-10 ולא 85-100 או כל מסלול אחר? קודם כל, הכל אפשרי. דרך אגב, לפזר בין מניות לאג"ח זה גם סוג מסוים של הגנה, למרות שראינו שב-2008 או ב-2022 התיקים שהם היו גם אג"חים גם מניות כולם ירדו באותה מידה, אבל כל אחד צריך לבחור לעצמו איך הוא רוצה להגן. אפשר להגן על כל התיק, אפשר להגן על חלק מהתיק. פה אנחנו נותנים פתרון לחלק ספציפי של התיק, שזה S&P 500. יש לנו הרבה תוכניות שאנחנו עמלים עליהן, ובהמשך אני מקווה שנוכל לצאת עם מדדים נוספים כדי לחזק את ההגנה על התיק באמצעות קרנות. מי שרוצה באמצעות אופציות, שוב, עדיף לגשת למומחה שיסביר בדיוק איך לעשות את זה ובצורה הכי יעילה שיכולה להיות. יש פה שתי שאלות על אנשים שכבר מחזיקים פנסיה וקרן מחקה של הפניקס ושל הפניקס ושל קסם, והם שואלים, יש לי פנסיה במסלול S&P, האם אתם משתמשים בכלים האלה ואני מוגן בירידה מתחת ל-14%, או הקרן המחקה שאני מחזיק, האם יש לי כבר הגנה ל-S&P?
אוקיי, מי שמושקע היום במסלול S&P 500, קודם כל הוא עשה מצוין עד היום וזה טוב מאוד, החשיפה היא באמצעות המדד עצמו, S&P 500, באמצעות האינדקס, אין פה שום כלים של הגנה, אנחנו לא הכנסנו את הקרן הזאת במסלולים, כי פשוט אותם לקוחות שהחליטו ללכת על המסלול S&P 500, זאת החלטה שלהם בלי הגנה. ולכן זה המנדט שקיבלו, מי שחשוף למסלולים S&P 500, הם חשופים למדד, יכולים להרוויח הרבה מאוד, כמו שעשו עד לאחרונה, יכולים גם להפסיד. מי שמושקע עכשיו בתיק הפרטי שלו ל-S&P 500 ורוצה לגוון ולהגן על התיק, הוא יכול באמצעות הקרן או באמצעות אופציות. יש פה דבר שכבר הזכרת, אבל היה שווה לחדד אותו שוב, כי שאלו אותו, אז ממה שאני מבין, במקום לרכוש ולמכור אופציות לצורך הגנה, אני יכול לקנות את המדד הזה. בהחלט, במקום ללכת לבנק, לפתוח קווים, לשים ביטחונות, להסתבך ולקנות ולמכור אופציות, לכן אמרתי אז שכל ההקדמה הייתה מיותרת למי שפחות מבין באופציות, במקום לעשות את כל זה, אפשר לקנות את המדד דרך הקרן. כמו שבמקום לקנות את ה-S&P 500, לקנות כל מניה ומניה מה-S&P 500, אפשר לקנות מדד, קרן מחכה על ה-S&P 500, אותו דבר פה בדיוק. יש פה כמה שאלות שאולי אני יותר תעדיף לענות עליהן ביחד. שואלים, א', מה ההבדל בין ETF ל-KTF? שתיים, שואלים, האם הקרן היא שקלית בלבד או קיים גם דולרית? וב', מה ההבדל בין הבאפר שהצגת בהתחלה לבין הקרן שלך? אוקיי, אז ננסה לענות על הכל. KTF, ETF, היום קוראים לזה, KTF זה קרן מחכה, ETF זה קרן צה"ל, מה שפעם היה תעודת צה"ל. ההבדל העיקרי הוא שקרן מחכה נסחרת פעם אחת ביום, יש בסוף יום מחיר, קרן סל שזה ETF נסחרת כל הזמן בבורסה. היום רוב המשקיעים שלא עושים דיי טריידינג מעדיפים ללכת על KTF, על קרנות מחכות, יש מחיר אחד ביום, נכנסים, NB דאסק מאוד מאוד נוח, זה ההבדל. הקרן הזאת היא KTF, זאת אומרת היא לא נסחרת באמצע היום אלא רק בסוף יום, נותנים את הפקודה לפי מספר הקרן באמצע היום ובסוף יום זה מתבצע. האם היא קיימת בשקל? לא, כיום היא רק צמודה לדולר. כפי שאמרתי קודם, יש לנו הרבה מאוד פיתוחים שאנחנו חושבים עליהם, אולי יום אחד נעשה קרן כזאת שקלית, אבל כרגע זה לא הכיוון אלא רק בדולר. מה הייתה השאלה השלישית? כן, מה ההבדל? אין הבדל בעיקרו, כאילו יש הבדל, המדדים שהצגתי בהתחלה זה מדדים שהם, שלא ניתן לחקות אותם, אני לא אכנס לקטע הטכני, ולכן ישבנו חודשים עם עורך המדד על מנת לייצר מדד אחר שהוא טיפה דומה במנגנון שלו, שהוא מדד ישראלי, ישראלי בזה שזה בישראל אנחנו מחכים אותו, ושכן אפשר לחקות אותו, וזה מהפכה של ממש. אם שמים על הגרף את המדד באפר בארצות הברית ואת המדד שאנחנו רואים פה, באפר שרואים פה, אתם לא תראו הבדל, זה אותו דבר בדיוק. יש פה שאלה שדיברת על זה ואולי שווה לחדד. אני רואה שיש גם אחד בשם קסם מרץ' איי-סי ויש עוד קרן בשם ג'ון איי-סי. כן, אז אוקיי, זה אמרתי, אני אחזור על זה. יש, המדד באפר יצרנו יחד עם, כאילו עורך מדד יצר עבורנו 12 סדרות. כל חודש יש סדרה. יש את הסדרה של ינואר, של פברואר, של מרץ וכו'. השאיפה שלנו, בסופו של יום, זה להדביק קרן כל חודש. זאת אומרת, תהיה קרן ינואר, קרן פברואר, קרן מרץ וכו'. בינתיים אנחנו מנפיקים פעם בשלושה חודשים. התחלנו עם הסדרה של מרץ, ולכן יש את באפר מרץ שאי אפשר להיכנס יותר, אפשר יהיה להיכנס לקרן הזאת בסוף פברואר שנה הבאה, וקרן יוני, שהקרן שהיא רצה, תמיד יש קרן אחת שרצה שאפשר להיכנס אליה, וכפי שהסברתי, קרן יוני זה מה שאתם רואים במסך, זאת הקרן שאפשר להיכנס אליה, כרגע מאוד עלולה להיסגר, כי אנחנו מעט, עוד מעט מגיעים לרף של הסגירה, אבל פותחים כנראה חודש הבא עוד קרן, אפילו נקצר אולי את הדווחים, אולי נפתח קרן אוגוסט לפני ספטמבר. יש פה שאלה, מה הסיכונים בקרן החדשה
סיכונים, כמו בכל השקעה, קודם כל אין סיכון אשראי, אוקיי, שנבין את זה. מי שמשקיע במוצר מובנה, שזה כלי מצוין, למרות שמוצר מובנה זה כלי מצוין, יש שם סיכון אשראי, סיכון של המנפיק, וצריכים להיזהר מזה. פה זה קרן מחכה, כמו כל הקרנות נאמנות, הכסף יושב בנאמנות, הוא מושקע בנכסים שהם מפורטים בתשקיף. מבחינת הסיכון, יש את הסיכון של השוק, כמובן שאם השוק יורד 30%, אז מי שישקיע בקרן יפסיד. למה? כי היה לו הגנה של 15%, מתחת לזה הוא יפסיד את ה-15% הנוספים. אפשר להפסיד משאר החליפין, אם מחר עובר מ-3.60 ל-2.5, יהיה הפסד כמו כל הנכסים הדולריים, אבל זה הפסד שהוא סיכון שוק. אין פה סיכון, נקרא לזה, במבנה של הקרן, כי הכל מוחזק בנאמנות, רוב הכספים מושקעים במלווה קצר מועד, במקם, ואין שם שום סיכון שוק. כן, מבנה. נהדר, יש פה כמה שאלות שמדברות באותו נושא, אני אקריא אחת שהיא נראה לי מסכמת את כולן. נניח שאני משקיע בקרן של יוני, בחודש יולי, ונניח שביוני היא ירדה, זה אומר שהסיכון שלי גדל כי יש לי פחות הגנה מירידות? קודם כל, בוא שנייה נשכח מהקרן, מי שהשקיע במדד כלשהו, והמדד עלה, לא, כאילו, סליחה, אם יש מדד כלשהו שיוצא ביום ספציפי, אחרי שבוע נגיד אותו מדד עלה, מי שנכנס אחרי שבוע מצבו פחות טוב, כי המדד עלה. אם המדד ירד, מי שנכנס אחרי שבוע אחרי שהוא ירד, מצבו יותר טוב. פה זה אותו דבר בדיוק. מי שנכנס בסוף מאי למעשה, בקרן של יוני, הוא ידע בדיוק מה הולך לקבל. יש עוד גבולות הגזרה, זה מה שאתם רואים על המסך. מי שנכנס אחרי זה, אחרי שהשוק עלה, אוקיי? אז המצב שלו פחות טוב. מה זה אומר? אתם יכולים להיכנס למחשבון, אתם תראו שפוטנציאל הרווח יותר נמוך, כי אנחנו מתקרבים יותר לתקרה. מצד שני, מכיוון שאנחנו עלינו, פוטנציאל ההגנה יותר גדול. מי שהיה נכנס בסוף מאי היה יכול לקוות ל-15% הגנה. פה אתם יכולים להסתכל במחשבון, אתם תראו שאותה קרית היא עלתה. למה? כי השוק גם כן עלה. ולכן, תשתמשו במחשבון, זה מאפשר לראות את גבולות הגזרה. אני יכול להגיד לכם שזה לא זז יותר מדי, זה לא שפתאום יש 30% פוטנציאל רווח ו-0% הגנה. לא, הגבולות הם מאוד, הם זזים 2-3% לכאן או לכאן, לא הייתי מתעכב על זה, זה סתם לסבך את העניינים. יש פה שתי שאלות שאני אחבר אותן. מה קורה אחרי שנה אם לא מכרתי, וכמה זמן לפני סיום השנה מתעדכנים התקרה החדשה, מתעדכנים על התקרה החדשה? אוקיי, אם משקיע לא מכר, לא קורה כלום, זה ממשיך, עוד פעם, זה מדד. מדדים ממשיכים, אז לא קורה שום דבר, זה ממשיך לרוץ. כמה זמן לפני יודעים, אנחנו, אם אני לא טועה, שבועיים לפני הגלגול, כל לקוח אמור לקבל, אני לא זוכר אם זה בדואר או באמצעות הבנק, אומדן צפוי של המדד, של התקרה. למה אומדן? כי את התקרה עצמה אנחנו נדע רק יום אחד לפני הגלגול. זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים על יוני, את התקרה המדויקת נדע אותה רק ביום האחרון של מאי שנה הבאה. למה? כי זה לפי מחירי שוק. אנחנו, וזה חלק מהיופי פה, הכי שקופים שיכול להיות, המדד זה לא אנחנו בונים אותו, זה גם לא אנחנו בפועל מנהלים אותו, אלא עורך מדד שהוא קובע את הגבולות הגזרה, ואותו עורך מדד יודע לפי מחירי שוק רק יום אחד לפני מה יהיה התקרה, יום אחד לפני הגלגול, ואנחנו נוכל לתת איזשהו עומדן מאוד קרוב, אני מאמין שבועיים לפני. נעבור לשאלה הבאה, יש פה גם המינימום ההשקעה, אם תוכל להתייחס, וגם האם לכל סדרה יש מספר נייר אחר, ואיפה מתעדכנים, באיזה חודש מנפקת סדרה ומה מספר הנייר. אוקיי, אז קודם כל, כל סדרה היא למעשה קרן. כל קרן יש את המספר שלה, אבל כדי לעשות את החיים פשוטים, אנחנו כל פעם מאפשרים כניסה לקרן אחת. למשל מרץ היא סגורה, אז המספר של הקרן פחות רלוונטי. יוני אתם רואים את המספר מול העיניים,
שלכם, ואנחנו מפרסמים כל פעם שאנחנו מנפיקים קרן חדשה, מי שהלקוחות שלנו של הטרייד יוכלו לקבל את המידע הזה בצורה מאוד נגישה, מי שעוד לא לקוח שלנו, אז אנחנו נדאג לפרסם בכל האמצעי התקשורת ברגע שתהיה קרן חדשה, ובכלל, וזה ההמלצה האחרונה היא נכונה תמיד, תפנו ליועץ שלכם בסניף, הוא מודע, אנחנו מדברים עם כל היועצים, הם יודעים בדיוק מה קורה, יודעים מתי יש קרנות חדשות, והם יוכלו לעזור, ומי שעובד לפי המערכת, מערכת מסחר, לא משנה אם זה שלנו או של כל גוף אחר, גם דרך אותם מומחים של בתי השקעות שונים, אפשר יהיה לקבל על זה מידע. אוקיי, שואלים פה, מה סוג המיסוי של הקרן, האם הוא צמוד למדד, והאם מחיר האופציה כולל בתוכו את מחיר ההלנה? אוקיי, קודם כל אני שכחתי לענות על שאלה, סכום מינימלי, אין סכום מינימלי, זה כמו כל קרן, אני לא יודע מה הסכום מינימלי בקרן, אבל את עצמי שזה כמה מאות שקלים בודדים. מיסוי, אני לא רוצה להתייחס לנושא מיסוי, גם פה דברו עם היועץ בסניף, אבל בעיקרון המיסוי הוא בדיוק אותו מיסוי כמו כל קרן מחכה צמודה לדולר, אז אין פה שום שוני. והאם מחיר, מה שאלת? האם מחיר האופציה כולל בתוכו את מחיר ההלנה? אני לא בטוח שהבנתי את השאלה, אבל אני אענה כנראה שזה יעשה את העבודה, מה שנקרא. התקרה נקבעת בצורה כזאת שבשקלול של המחירים של כל האופציות, האסטרטגיה היא שווה אפס בעצם, זאת אומרת אין הוצאה על האסטרטגיה, ולכן אנחנו את התקרה לפי המחירים של האופציות, ולכן המדד הוא משקף בדיוק את המחירים שיש בשוק על האופציות האלה, שזה גם עניין שאין פה שום אפשרות לשנות את זה, להחליט, אנחנו לא יכולים להחליט כלום, אנחנו לא מחליטים מה תקרה, לא מחליטים את התנאים, אנחנו פעם אחת ישבנו עם עורך המדד, בנינו מתודולוגיה סדורה מאוד, וזה רץ, המדד רץ עם המתודולוגיה הזאת, אין פה שום אפשרויות למשחק, זה שקוף לחלוטין. יש פה שאלה, האם יש תכנון לעשות הגנות גם על שווקים ישראלים, כמו תל אביב 35, 90? בדקנו את זה, יש כמה, בוא נגיד שזה נבדק גם אצלנו, גם במקומות אחרים בשוק המקומי, העומק של השוק המקומי הוא לא כזה גדול, ולכן מאוד מאוד קשה לייצר מדדים מוגנים על השוק הישראלי, אבל אנחנו לא מפחדים משום אתגר, ומאוד יכול להיות שגם את זה נביא לשוק בהמשך. אני חושב שדיברת על זה קצת לא מעט, אבל אולי שווה שתיתן עוד התייחסות קטנה. יש פה שאלה, האם יש טעם להגן כשמשקיעים לטווח ארוך, נגיד של מעל 10 שנים, הרי כאשר יש ירידה, השוק מתקן את עצמו בדרך תמיד. אז זאת שאלה מצוינת. אני אענה על השאלה הזאת בשני אופנים, כי זה קריטי, ואני חושב שזה מסכם פה את כל מה שדיברנו עד עכשיו. אם אני יושב פה במסגן מול מסך ואני מסתכל אחורה מה השוק עשה 40 שנה, 50 שנה אחורה, אז ודאי שעדיף שלא להגן. למה? כי השוק עולה כל הזמן, לפעמים הוא מתרסק, אבל זה צ'ופ צ'יק בגרף, אף אחד לא רואה את זה, ולכן למה להגן? כי השוק עולה כל הזמן. אבל מצד שני, וזה פה הנקודה, וזה מה שאנחנו רוצים למנוע, ברגע שהשוק יורד, אני יכול להגיד לכם שמעט מאוד משקיעים יודעים להחזיק את הפוזיציה שלהם. גם המשקיעים שאמרו, עזוב, אני, השוק ירד, אני אחזיק חזק, אני לא אמכור, אני יכול להגיד לכם שאפילו גופים מוסדיים או המשקיעים הכי גדולים לא יודעים לעשות את זה. ולכן, מי שמרגיש שיודע להחזיק הפסד לאורך הזמן, בלי לפחד, בלי להסתכל ימינה ושמאלה, אז הוא לא צריך את זה. באמת שהוא לא צריך את זה. מה שכן, יש לי כמה עשרות שנים ניסיון בשוק, ראיתי הרבה מאוד משקיעים, גם קטנים, גם גדולים מאוד, ואני יכול להגיד לכם שהפסיכולוגיה של המשקיעה היא לא מפספסת. תמיד, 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 ברגע שהשוק מתרסק, יש נטייה למכור, ולכן מי שמושקע והוא מוגן,
אז יהיה לו הרבה יותר קל להחזיק את הפוזיציה ולא למכור. ולא רק זה, תארו לעצמכם שהשוק מתרסק. מי שמוגן, א', הוא ירוויח כי הוא לא ימכור, כי הוא מוגן, ב', הוא ירוויח כי הוא לא ספג את כל הירידה, וג', כשהשוק יתקן, הוא יוכל ליהנות גם כן מהעלייה. ולכן זאת המטרה של הכלים האלה. אנחנו לא באים ואומרים, מחר סוף העולם יגיע, ממש לא. השוק הוא חיובי, יש סיכוי כנראה שימשיך לעלות, אבל כשירידות יגיעו, אנחנו רוצים שחלק מהתיק יהיה מוכן לזה. טוב, הגעתי לחלק שכמה שאלות פה שרשמו שלא שומעים אותי טוב, אז אני מקווה שעכשיו שומעים אותי קצת יותר טוב, התקרבתי למיקרופון. אז יש פה כמה שאלות שמדברות על אותו דבר, וזה על הדיבידנדים. אני אקריא נגיד שתיים מהם, מה הסיבה שהדיבידנדים הולכים להגנות? והדיבידנד בעצם מתומחר בתוך המחיר של האופציה, ובכך הוא מוריד את המחיר, האם זה נכון? אז יש פה שתי שאלות, ואחת מהשתיים זו התשובה לשאלה הראשונה. קודם כל, זה לא המצאה שלנו. עולם האופציות, הסחירות, לרוב המוחלט, עובד בצורה הזאת, שזה עובד על נכס בסיס בלי דיבידנד, וזה גם הגיוני, כי אין כזה מדד S&P כולל דיבידנד, זה קיים, זה SPNTR, אבל אין אופציות כמעט על המדד הזה. האופציות היחידות שיש זה מדד על, זה אופציה על ה-S&P 500 פרייס. עכשיו, כשבא סוחר והוא מתמחר את האופציה, הוא יודע שה-S&P הולך לשלם דיבידנד של בין אחוז לשתיים, אנחנו נהיה מאוד רחבים, כן? הוא יודע שזה הולך לתמחר את זה, ולכן הוא מגלם בתמחור את העובדה שה-S&P הוא לא ייתן 10% שנה הבאה, אלא 12% נגיד, אם אני לוקח דוגמה מאוד קיצונית של 2% דיבידנד, ולכן הוא מתמחר את האופציה בהתאם. וזה מה שהתכוונתי כשאמרתי שהמחיר של האופציה הוא מגלם את הדיבידנד. ולכן מי שמשקיע במדד הזה, הוא לא מקבל בצורה ישירה את הדיבידנד, אבל זה לא שהוא לא מקבל אותו, הוא מקבל אותו בעקיפין דרך סוג של הנחה במחיר של האופציה או של האסטרטגיה. יש פה שאלה שאולי יהיה לך קצת קשה לענות עליה, אבל אולי אחרי זה נוציא על זה משהו חדש. האם ביצעתם ניתוח של המנגנון על סמך נתוני העבר, ואם כן, כמה התשואה הממוצעת למשך עשרות שנים, כולל דמי הניהול? אוקיי, אז אני יכול לענות לזה. אותו גוף CBOE, שהוא למעשה עורך המדד, משקיע הרבה מאוד אנרגיות במדדים האלה, והוא עשה את המחקרים האלה. לקח אחורה, הביא פרופסורים דגולים מאוד מאוניברסיטאות המובילות בארצות הברית ועשו על זה מחקרים. אני יכול להגיד לכם את השורה התחתונה. בטווח ארוך, ארוך מאוד, המדד עושה פחות מ-S&P 500, אוקיי? אבל השארפ שלו, זאת אומרת, מה זה שארפ? זה תשואה לעומת סיכון. המדד הזה של השארפ הוא יותר טוב מ-S&P 500. זה אומר, וזה גם הגיוני, שהמדד הוא ינוע פחות מ-S&P 500, ולכן נותן שקט נפשי למשקיע. מצד שני, בטווח הארוך, במיוחד במצב שה-S&P כל שנה הוא מגיע לגבהים חדשים, אז הוא עושה פחות טוב. אבל אני חושב שהמדד הזה צריך להיות טקטי. זאת אומרת, אני לא הייתי שם את כל הוני במדד הזה, אלא פשוט מטבל, כמו שלא ממליץ לאף אחד לשים את כל הכסף שלו במדד אחד, גם פה צריכים לגוון. קצת S&P 500, קצת מדדים מחוץ ארצות הברית, קצת מדדים עם הגנה, קצת אג"חים, זאת המטרה. מי שמחפש את הגרל, את המדד שיעלה הכי טוב מכולם, שיהיה לו בהצלחה. ושוב כרגילי אני אחבר שתי שאלות שקשורות. מישהו שאל מה קורה אם אני פודה את היחידות בקרן לפני 12 חודשים, ועוד שאלה באותו נושא, זה ממש ספציפי, אם המדד עלה ב10% לאחר חצי שנה, ובחצי שנה המדד לא עלה בכלל, והמשקיע יצא אחרי חצי שנה, מה הוא יקבל? אם הוא יצא, הוא יצא. אז עלה 10, אם המדד הזה שמדברים עליו, הבאפר, עלה 10%, הוא מקבל 10% בניטרול דמי ניהול, יחסי כמובן. אם השאלה היא על ה-S&P 500, ה-S&P 500 עלה 10%. ואחרי 6 חודשים, הבאפר עצמו יעלה גם כן, יכול להיות שהוא לא יעלה ב10% בדיוק, אבל הוא יעלה טיפה פחות,
ואז אם מי שירצה לצאת יוכל כמובן לצאת. יש פה כמה... אולי ניתן עוד זמן, כי אנחנו קצת חורגים נכון. בלוז, ניתן זמן לעוד שתי שאלות. מי שיש לו עוד שאלות מוזמן שוב או לדבר עם היועץ שלו, מי שמבין הקהל הוא לקוחות שלנו, אנחנו נשמח להפנות אותו למומחים שלנו שיענו לכל השאלות, ואנחנו גם כאן, אנחנו לא הולכים לשום מקום, אז אפשר יהיה גם לפנות למומחים של קסם ויענו לכל השאלות. אני נותן לרביד עוד שתי שאלות ואז נסיים. יש פה שאלות על דמי ניהול, לדוגמה אם הם יכולים לעלות במהלך השנה, והאם הקרן שהונפקה במרץ היא 0.85 כמו הקרן של יוני? אז אני אענה לזה, מרץ היה 1.2, זה הייתה, או 1.25, קרן ראשונה, אנחנו הורדנו את דמי ניהול ל-0.85, האם זה יכול לעלות? הכל יכול לקרות, אבל בואו, אנחנו רואים את המגמה בעולם של הקרנות, דמי ניהול בדרך כלל, המגמה שלהם זה לא לעלות, אנחנו מאוד רוצים שהשוק הזה יתפתח, ולכן אני מאמין שהדמי ניהול ילכו לכיוון יותר יעיל למשקיעים, בלי לנקוט עמדה מה יעשו, אבל כרגע אלו הדמי ניהול ולא רואה סיבה שישתנו כלפי מעלה. טוב, אני אפנה את השאלה האחרונה למשהו שאני רואה שבאמת חזר על עצמו, ולפי דעתי כבר מיכאל ענה עליו, אבל שווה לחדד. שואלים פה הרבה מתי תיפתח קרן חדשה, ואיך אני אדע שתיפתח קרן חדשה, ואיפה בזה יפורסם. אז א', אנחנו הרבה מאוד ברשתות ובכל הכתבות ובערוצי תקשורת, וגם יש לנו אתר אינטרנט כמובן של קסם, שם יש מנוע חיפוש של כל הקרנות שלנו, אנחנו תמיד מפרסמים שם, אנחנו יודעים להגיע לכל הקהל, וכמובן שאפשר לפנות ליועץ ההשקעות, ואולי מיכאל ירחיב על זה, אבל אנחנו נתקשר כל יציאה של קרן חדשה, ונכון לזמן זה עדיין ניתן להצטרף לקרן הקיימת שיש לנו, קרן שעכשיו אתם רואים על המסך, יש את ה... גם שאלו הרבה מה הטיקר ומה זה, יש פה את כל הפרטים, יש פה את ה-QR קוד עם המחשבון שמוביל לאתר שלנו, וניתן למצוא את כל הפרטים באתר של קסם, של הפניקס בית השקעות, וכמובן בכל הרשתות וערוצי התקשורת הכלכליים. כן, ונוסיף רק שסביר להניח, זה עוד תלוי בכל מיני עבודות פנימיות, אבל שננפיק קרן נוספת לקראת סוף חודש יולי. זאת אומרת, החל מה-20 ליולי, תבדקו, תחפשו, תשאלו את היועץ שלכם, תשאלו אותנו, ואני מקווה שנספיק להנפיק עוד קרן, ושוב אפשר להיכנס לקרן הזאת עדיין. אנחנו נסיים פה. אני מאוד מודה לכל מי שהשתתף. תודה רבה מיכאל, היה מאוד מעניין, ועל פי גם כמות השאלות וכל מה שעלה פה, אנשים מאוד התעניינו, אני מצטער אם לא הצלחנו להגיע לכל השאלות, מאוד השתדלנו, אנחנו, יש לנו את המיילים שלכם ואת השמות, ואנחנו נשתדל לענות על הדברים שחזרו על עצמם, אבל כמובן אפשר לפנות ליועץ ההשקעות, אפשר לפנות ליועץ פה אצלנו, ליועצים פה אצלנו בבית, ללקוחות המיועצים, ואנחנו נשמח לענות על כל שאלה שתצוף. תודה רבה, תודה שבוע רבה, נעים לכולם. ביי ביי.